שהאיש הזה חי, שזאת הפשוט שהיום היא מגיעה לביה. חי? שלום, יום ה-11 לחודש, יום שישי, אנחנו חוגגים את היום נישואים ה-50 ליפה ומיכאל במסעדת מפגשים ברמת גן. האורחים נמצאים כבר בתוך האולם, ועכשיו ניכנס ונתחיל בטקס שהבנו. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לשמוח בשמחתנו בחתונת הזהב של אבא ואמא. לכל אחד ואחד מכם אורחינו הערב יש היסטוריה משותפת, ואנחנו רוצים להקדיש לכם תחילה מספר בתים משירו של נתן אלתרמן שנכתב במלאת 15 שנים לעליית ילדי טהרן ארצה. אני מזמינה את מיכל ומורן. יש גם מנחה הערב. ילדי טהרן, גם אחר שירבו הם שנים ויסכינו, גם אחר שהזמן ישנה תוארם, ויעדרם כרחות וזקנים שילבינו, יקראו הם עדיין ילדי טהרן. את כינוי הילדות יגררו את צבעם כצליל זר ומוזר. אך שמיים עדים כי אי אז בתקופת ילדותם שבעתיים היה זר מהם הכינוי ילדים, כי באיש הזקן לפעמים שוכן ילד, אך ילדי טהרן זה כינוי שצופן, זה חרעת אכזרית ורדופה וחוברת, בה הילד נלחם על חייו כזקן. מתרחקת העת ושוקעת שקוע, אך פתאום מבקיעות מתוכה בענן מלחמות הייאוש והעול והכוח של ילדי התקופה של זקני טהרן. כן, מלחמת זקני טהרן בני ה10 ומלחמת זקני קזחסטן בני ה6. כל זקני הקרבות בין סיביר ופולסיה, הזקנים הקטנים רדופי האש. זה נשקף משנים רחוקות שנושענו, בדמות ילד נודד, ואומר המגיד, מילדי טהרן הוא, חייל וטהרן הוא, לבדו הוא עורך מלחמה עולמית. כך אומר המגיד, ופני ארץ נושבת, וחומה ומגן, ופשוט קורת גג. אז נראים כתכלית נעלה ונשגבת, וכעיקר אשר לא יאמן כי הוא סג. זה הזמן להרים כוסית לחיים, והייתי מבקש את כולם. מה עם המנחה? את לא מציגה את זה? זה בסדר. מה זה? אם יש פה מנחה? וכל בקשה תתקבל. אני שמח להיות איתכם כחלק מהמשפחה, זה ממש תענוג. למאורע המיוחד והחשוב הזה, בואו נרים כוסית לחיים, כולנו. צחי, אתה כבר חלק מהמשפחה? כן, אני מרגיש כבר, לא, אני שומע כמה שורשים יש פה, ואיזו חוויה נעימה באמת להיות שותף לרגע הגדול הזה, שאנחנו יכולים לחגוג כולנו, להרים כוסית לחיים, לכבוד המאורע, ולברך את יפה ומיכאל למזל טוב ועוד הרבה שנים טובות. לחיים! לחיים! ושוב, לחיים! ועוד פעם, לחיים! נשתה, נשתה, לחיים! לחיים, לחיים! נשתה לחיים ולא מיד, סרדה קנדה, כוס לחיים נשתה. לחיים, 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 נשתה לחיים ולא מיד, סרדה קנדה, כוס לחיים נשתה. כי העצים בא לשמוח, ואם יש עוד כוח, אז מה לחגוג? כל היום מונחת חרב, אך בבוא הערב, הזמן לחגוג. נשתה, נשתה לחיים,
לחיים לחיים ביד, נשתה לחיים ולא נהיה כבר דקה אותה, כוס לחיים נשתה. תודה. אורלי, שיחקת אותה, מה יש לדבר? ועכשיו המטרה שלשמה התכנסנו, חתונת הזהב של אבא ושל אמא. אני מזמינה את דליה לשאת ברכה בשם כולנו. ההגדה לבית פורסייט, אוי, סליחה, קוקר, ליום הנישואים ה50. זה ההברקה של בעלי. קרוב, אוקיי. הכל התחיל לפני כ-50 שנה. מבטים הצטלבו מאחורי המכונה. החיזור אמנם עוד שנה וחצי נמשך, ולב הנערה אחרי הבחור שבי הלך. ועד היום זה הסוד השמור ביותר. איזה לוק שלה באוזן באוסם סיפר. אך כך זה התחיל בין האטריות, הזוג החליט את חייהם במשותף לחיות. ימי צנע ומחסור היו אותם הזמנים, וכמו הזוג גם המדינה הייתה צעירה בשנים. אך עם אור בעיניים ובלב אמונה, הקימו את ביתם המשותף בלב השכונה. מיכאל כנהג מונית מדד את כבישי ישראל, ויפה עקרת בית, לכבס, לנקות וכמובן לבשל. והנה חלפה רק שנה, וזה הזוג כבר היה משפחה. חנה הבת הראשונה נולדה, מה רבה השמחה. וכך זו אחר זו חשקה לשנים נוקפות, וסביב הזוג כבר 4 בנות תופפות. ולכל פינה ואתר המשפחה תהילה, בשבת ובחול, לכל מקום הם הגיעו בשברולט הכחול. ובאותה העת את מושב הנהג עזב מיכאל, כי את המשפחה המתרחבת יש להמשיך ולחלקל. ואת מקומו מצא מאחורי הדלפק במזנון, כן, המשפחה עברה לעסקי המזון, וגם יפה ידעה בצלחת לא תמנה, והיא בעסקי הפיצות מצאה מקומה. והדירת השיכון צה"ל לכולם כבר קצת צרה, וכך המשפחה לעיר הגדולה, לרמת גן עברה. ותחת גשר הירקון זרמו מים רבים, והבנות בזו אחר זו כבר לובשות מדים. ובבית כל הזמן קולות צחוק, שמחה והמולה, ולפני שהספקנו משהו, כבר כל חתן וכלה. ופרק מיוחד לסגה המשפחתית נוסף, כאשר נולד רועי, הנכד הראשון הנחשף. ודור חדש לאוויר העולם יצא, ולא חלף זמן רב, וגם הורה נולדה. רגע, אל תרוצי. ואז נטלי הופיעה אחרי 6 ירחים, ואחרונים אורי וטל בין אלה הפרחים. אך כאן את הרשימה לא נסגור, כי עוד נכונו הנינים להיכנס בתור. אם מסתכלים במבט ראשון מהצד, לא בדיוק מובן מה כאן כל כך מיוחד. בסך הכל אנחנו משפחה ישראלית, עוד סיפור, אבל כשמביטים על כולנו זה כבר ברור. אנחנו לא סתם חוגגים היום 50 שנה, אלא את כל מה שבמהלכן הושג ונבנה. ולסיום נרצה עוד את הזוג לברך, שימשיכו החיים מלאם לחייך, שבכל מעשיהם ימצאו הצלחה, ושירבו נחת מכל בני המשפחה, ועוד שנים רבות של בריאות טובה, ואחד לשני הרבה כבוד ואהבה, ועם אוסם ששם הכל התחיל משמעו שפע וברכה, הנה הביטו בהם, לפניכם ההוכחה. איפה הנשיקה? איפה הנשיקה? מאוד מתרגשות, אז את הרקע ואת ההיסטוריה נותנים תמיד לחתנים. אז החתן, אייל, הוא בעל כישרון הכתיבה במשפחה. לא ידעתי שיש לך 10% באוסם, אבל. עכשיו אכלתי את הלוקס. אבל הלוקס הוא כישרון. תקראי קודם כל חגיל.
להזכירכם את אותה תקופה יפה בערב ובת השם לבד נשפט שלופה לבד נשפט היי זה שער אלאים האמת הצפת וגדול העדים לדדם שני אחים רבים אותו אסיר האמיר את ראש שניהם אסיר ואסיר אסיר של לכולם תודה רבה. אזרחים תצפונה לשיר, תהיה בצדק משפטו שלה, יום יום על רמת דימונה, שם צדק דימונה, שמסוף שמעשים בונה, הוא צפה לבנצוגה, שסופה הוא שמעשים בונה, הוא צפה לבנצוגה, וכולם ביד, והיא יוקדת אהבה, לשכונה ולנבה, ופנימי לרון ירונה, היי סימונה מדימונה, ופנימי לרון ירונה, היי סימונה מדימונה, היי סימונה, וחסבה בחצי היום כשהשוק מדוע הייתי ככה הולך והכזה מדוע כולם אומרים את הגנון ומסים גנון עושים שלום כל חלום כל הכבוד. כולם היו יודעים מה זאת אומרת למי יש כבוד כולם היו יודעים מה זאת אומרת למי תמיד למי יש כבוד נראה אם אתם זוכרים את השיר הבא מתנועות הנוער לפני הרבה שנים כובע של קש וחולצה ממש זרוק הכל הסצה ומרוב שמחה צחק בכל ברוח הללויה הללויה הדרך ארוכה היא בלבן הדרך ארוכה היא בלבן כולם הולכים בדרך עד סופה כולם הולכים בדרך עד סופה אבל אני לבד לבד זוהר ושרמי ושרמי שירי זמר נודד הללויה רבותיי ההיסטוריה חוזרת כן רבותיי ההיסטוריה חוזרת שום דבר לא עבר לא נשכח עוד נזכור ככה גשם עופרת ובסוריה צר הפלמ"ח עוד נזכור ככה גשם עופרת ובסוריה צר אומרת לו מה תתכוונת למה תתכוונת שאת אומרת לו הלא הוא לא הלא הוא רק זמני בלבד וכשהלא הוא לא אולי הוא לא אלי לא חייב שהוא נשמע להיות יותר מכם אתם יכולים ככה סתם כאילו כלום נכנסו לכיתה על הדלת שם כתוב אותו שינצחו לא כבר לחצנו על הפעמות ומילים בצנשר והזאת נמצא יד במדים מושמעים יוצא למלחמה החורש לא מפלדה ובידו סיכה חדה כן ועכשיו היה זה בחצות הליל בחולות שזוג יצא פה לטייל בחולות ולראשו מפתקה של
לכם היין בחולות, ולא צריך להיות נביא, האישה הוא ביד, חלוץ נחמד ולבבי, אליו עולם אותי יביא, פאפה פאפה חולות, בראבו. שמש רק לים, רוח קל ירום, חולם עליים, ומשלחת עירום, וכפיים כולם, שני יונות לי רמזים פתאום, מהורות אלייך לי לומר טוב, שמחו הלב, שמחו ברוכים, ובבוקר צחוק פקח עיניים הלבן, וערב לכו ביום עצם עיניים הטוב, וכולם שנים אחורה שהיו עושים קומזיצים וישבנו סביב המדורה, האש מבצחת צדדים למעלה, הרוח נושבת מירה, נוסיף הקיסם במדורה, וכך נזרוק על גמה, והאש יעלה כקורבן, האש מהדהדת שירה מלבלבת, סובב לא סובב הכיתה, וכולם סובב לא סובב הכיתה, האש מהדהדת שירה מלבלבת, סובב שבט צמאות מזכיר ארצות והלך בודד וזוג אוהבים צעירים, כן זהו, כן זהו, זה גן השכבי, היו גם כאלה וארבע ימים, כן זהו, כן זהו, זה גן השכבי, היו
החבורות של פעם, איפה הן? על ביצות וכבישים לא היו חתיכות בארצנו, אך היו יא חביבי נשים. אז איפה הן החולות ההן עם הקוקו והסרפן, עם הדוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותה? היידי מדי מדי, היידי מדי מדי. הם נסו בחזה פרבלום וכמה רימונים לשעטש, אך כיום מחשופים יש כאלו שבקושי נכנס מה שיש. אז איפה הן החולות עם הקוקו והסרפן, עם הדוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותם? היידי מדי מדי, היידי מדי. למה כבר לא רואים אותם? לא רואים אותם, כן. מרטיבים מהענן, לפתור כוכבים בשמיים. כן, זהו, כן, זהו, זה אנשים היו איפה שושנה, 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 ירח נישא אל ענן, בואו אליי שושנה, בים עוד יפליג כפירן, היה ים סוחר, תורן חלק, חלטו מספיקה, כמעט ונשחק, ויוסקה על כל העניין התגבר, וזמר על לזכות זמר, שושנה, בואו אליי שושנה, בים עוד יפליג כפירן, שמש עולה יורד גם הים, שאין סבא וסבתא כמוכם בשום מקום אחר, ואתם פשוט שניכם אנשים מאוד מאוד מיוחדים, וכן אנחנו כבר יודעים כמה שאתם אוהבים אותנו הנכדים. וגם אנחנו אוהבים אתכם באהבה, רועי, מורן, נטלי, אורי וטל. מורן, אני לא צילמתי, את מוכנה לחזור לזה עוד פעם? לא צוחק. תראה מה נגמר. טוב, לסבתא וסבא היקרים, מזל טוב. אתם לא סתם סבתא וסבא, אתם מיוחדים. אנו חיים מעבר לים, אבל את המרחק אני לא הרבה מרגישה. אתם תמיד ברוחי ובליבי. אתכם אני אוהבת המון, כמו תמיד, ומאחלת לכם הרבה בבריאות ואריכות ימים. עכשיו בבקשה, בשם אבא שלי שלא יכול להגיע, מספר מילים. אוקיי? Dear Yafa and Michael, 50 years for your children, friends and family must seem like a very long time. For you, Yafa, I believe it must have been a very long time. But for you, Michael, I'm sure it was a short time. I wish you both health and all the luck you can get. I promise you that in 25 years, I will be more than happy to come to your party. I'm terribly sorry that I couldn't come, but the business require all my attention.
Enjoy the party, and I really hope to see you soon in Powerful. אורלי, הוא יצא מזה טוב, אני מבין. כן. אני מת עלייך, למות עלייך. כן, יכול לעבור, צולל להגיד למה ולא ובאשר נפרחה, נורא שנסתובב כמה עבור, אלוהים יותר של טנגו, ומי שרוצה לנסות את זה. את רוצה לרקוד איתי מורה? רציף רכבת, פרס כזבת, ותחת העצובה. יש לשלבת מלבה בוערת, כי הפרידה עצובה. אל נא תאמר לי שלום, ומור רק להתראות. הנה חטא, כי מלחמה היא שלום. תמור בדם ובאור, ואין עוד שחר ויום. מגומים הלילות, על כן אל נא תאמר שלום, ומור רק להתראות. כופות ידיך אותן על השם, בואו תצטרפו אליהם, יש מקום לכולם. עברו פניך קרות חודר, כן זה צלצול שמשה דופקת עוד משיכה, הגלגלים מחוטרים יד ונפנפת ובלחישה עושים עוד כמה מילים. אל נא תאמר לי שלום, אמור רק להתראות, כי מלחמה היא חלום. טמון בדם ובאור, ואין עוד שחר ויום. מגומים על בטון, אז אמור רק תאמר שלום, אמור רק להתראות. בידיעה שנתקבלה זה עתה, מכבי תל אביב ניצחה בהפרש של 6 נקודות. כל הכבוד! כל הכבוד לנו. שיגעון, שיגעון, איזה יום. ריבה, אני אוהב את השמיים. ריבה, אני אוהב את הספסלים. ריבה, אני אוהב את סנדליים.
שתי גוזוזים ותזסים נרקוד ושסים בל תרצי נגמר אני רוצה שתולי לברצלונה שבים בשופט בטור עם הלב שלך לפרימדונה אתה עלול וואלה וואלה שאני מלכים לכל הקבלים הכוס מרגלים הלב שלך שאני מלכים כביבה אספניה אתה רוקד ומתלהב כביבה אספניה לדום שם ירגיל הרחם כביבה אספניה אתה נחשב שם לחתן עם אספניה אתה Toreros brasileños sin historia, hubieran nacido de África. Gracias, gracias. de teoría, en capsula, masía, aero la tribuna pintaré, uvaca la taza mitaré, alem se taza mitaré, que viva España. Porque ha pintado tus ojeras la flor del libro real. Porque ha pintado tus ojeras la campanera de será. Pero se van campanera siempre tiene que pagar. Cuando pare esa novia buscando con amor y con piedad. ¡No la acabó! Para esa novia vamos buscando con amor y con piedad. Ay, compañera, solo lo tengo con ella. Porque lo mejor que no me quiero lo que tengo yo, mi pregonera. כן, בפעם הבאה אנחנו נחתוך זמר פשוט. כל הכבוד, גם אוכל וגם זמר. ואלס אנגלי, מי שרוצה לרקוד. The last one should last forever. Through the good and bad we get along. And then
אחד שלו שתסגור הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדליקה אותי, ואיתה אני כל העולם, ואיתה אני כל היקום, בלעדיי אני חצי בן אדם, בלעדיי אני בעצם כלום. לכל אחד יש את החלום שלו שנדמה בעיני הוא קרב, לכל אחת יש את החלום שלה שיבוא ויסיר את הלב כמו מים לצמא לייאוש התקווה ובים של גמילות הם רוצים אהבה, ואת הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדליקה אותי, ואיתה אני כל העולם, ואיתה אני כל היקום, בלעדיי אני חצי בן אדם, בלעדיי אני בעצם כלום. הנשמה המתוקה שלי, היחידה שמדליקה אותי, ואיתה אני כל העולם, ואיתה אני כל היקום, בלעדיי אני חצי בן אדם, בלעדיי אני בעצם כלום. תודה רבה. אנחנו ממשיכים עם ראיה, נמשיך לרקוד בכיף. רציתי שתהיי מאוהבת, ובלילה תהיי מאהבת, וכל פעם תפעילי מאש של אהבה. למה זמן מסודר? אנחנו מבקשים את תשומת לבכם לכמה דקות לכיוון. בבקשה, להסתובב לכאן, רוצים שתשמעו. מאחר ויפה מאוד מתרגשת, אז אני אקרא בשמה. למיכאל, בעלי והאיש שאיתי מזה 52 שנים. לכל אחד יש משהו מיוחד משלו, אך לך יש הרבה מיוחד. דעת, לב מרגיש ואוהב, חברות טובה, יד מושטת לעזור לזולת, ובעיקר אהבה, חום וחיבה, לאשתך שאיתך לאורך כל הדרך, ולמשפחה שהקמנו יחדיו. הבנות חנה, דליה, מיכל ואורלי, החתנים אלי, פאול ואייל, הנכדים והנכדות רועי, מורה, נטלי, אורי וטל, שנזכה לחבוא גם נינים ונינות. מאחלת לך אריכות ימים בבריאות טובה, אשתך שגם כשהיא כועסת היא אוהבת. כל הכבוד, כל הכבוד. לא כועסת. זה תזכרי במשך כל השנה מה שכתב. טוב, שלב קצת יותר ארוך. טוב,
מוקדש לאשתי רעייתי עם זר שושנים. כל רם דליה. מוקדש לאשתי רעייתי עם זר שושנים. החיים עם תקווה טובה מביאים עמם ברכה, להיות שמחים בחלקנו וכל האושר שבמשפחתנו. חובה להאמין בטוב וללמוד מהרע, להתפלל לבריאות ואושר, להצלחה, מזל וכושר. כושר להבין ולהבחין שהחיים הם באמת יפים, לדעת לחיות ומהחיים ליהנות. לא נשאר לשיר ולהביע, רק לאחל לך רעייתי, ל50 הנוספים להגיע, שמחים באושרם של צאצאינו, אושר מהנכדות והנכדים, הסבא הזה שפוט על הנכדות קודם כל, לזכות לחבק נינים ונינות, וכך לצעוד בבריאות ואושר, להתקדם ב50 השנים בכושר. ובכן רעייתי, מי יכול להמשיך ולשיר לך יותר? רק אחד כמוני שיודע שאולי לא הייתי כמו ששאפת ורצית, אבל מקווה להיות. שלכם משפחתי היקרה והאהובה לי מכל, שלך שבוי ומוקף בנחת ואהבה רבה, היפה שלנו כל לחי, ועל כל אלה השבח לאל צור ישראל, האיש שלך, האבא והסבא המאושר. מיכאל. תודה רבה. שהוא ואבא נולדו וגדלו דלת ליד דלת בפולין, ויהושע, בבקשה. אני רוצה לברך את מיכאל. מי שלא יודע, מיכאל, אני ויהושע, אנחנו נולדנו בבית אחד, דלת על יד דלת. אנחנו מכירים מגיל 0. זה די נדיר שזה אולי בבית שלנו ונשארו בכל השכונה כמו שהמשפחות שלנו בכל השכונה אפשר להגיד, מה שאנחנו יודעים. וזהו, אז מיכאל ואנחנו היינו, רוב הזמן שלנו היינו יחד. אם זה היה ברוסיה, אחר כך פה בארץ, ואני לא אספר על כל מה שהיה ברוסיה וזה, זה כבר סיפרתי פעם. אני הייתי תמיד בא לבקר את מיכאל, שהוא היה גר עם ספוז'ניק, היה גר במחנה הצבאי בבני ברק. וכמובן לא היה לנו איפה לישון, היו לו שם איזה מיטות ברזל, היינו ישנים שם וזה, וכמובן באחד הפעמים, לא רחוק משם היה בית חרושת אוסם. באחד הפעמים מיכאל קורא לי, הוא אומר בוא, אתה רואה שם, הנה זוזו שמציצה. שמתי עין עליה. היפה הזו. אז אני שואל איך קוראים לה, אז הוא אומר יפה, זה בדיוק. נו, כמובן שאחר כך הם הכירו וזה, ואני חושב שאני בין הבודדים שהייתי בחתונה שלהם. יכול להיות שלא. כן, כל אחד יראה את זה. טוב, אני לא זוכר את הקליפ. טוב, אני חשבתי שאני גם יודעים. אז זה ישוע, מי שלא מכיר, וכמובן מיכאל ואני, וזהו. זו השלישייה, נולדנו בבית אחד, לאותו בית ספר ואפילו לאותו חדר עליו. וחזרנו אחרי הרבה שנים לבדוק את המקום הזה, ואכן הכל עומד על כילו, ואנחנו פה. זה מה שחשוב. רק חבל שמשלושת המשפחות האלה נשארנו אנחנו. ועוד איזה אחות באח וכל אחד. זהו זה. אז מזל טוב, ובחתונת קוראים לזה? הפלטינה. נפגש בחתונת הפלטינה. תתחבקו. והעדן של ילדות של ילדות אחרי כשיר אחר ילדות עוברה
כאן העצים המתלבטים, אשר היה צעירים לילדינו, עברו הרבה שנים, עברו הרבה שנים. אני הולך ואת תגיעי, וכולם נעלמים, עברו הרבה שנים, עברו הרבה שנים. לגן העדן של ילדים, אשר היה עורר, הייתי חלק מהיום, היום אני עורר. לגן העדן של ילדים, אשר היה עורר, הייתי חלק מהיום. צריכים להגיד לצלם לפני.
When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic. אני כאן לכם צ'אט של יותר מקורי נדרים. Like
קצת יותר סוער, לא נראה לי להביא את הגרמנים. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? I've been married a long time ago. Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? זה בשם סבא שלי, כי הוא קצת מתרגש, אז אני זה שקורא את זה. חברות וחברים יקרים, בנות ובני משפחה יקרים. חתונת הזהב שלנו והמסיבה שאנו חוגגים הערב מהווה כנס של חברים ובני משפחה יקרים לנו מאוד ומביאים למשפחתנו שמחה מיוחדת, ואכן אנו מודים לכם שהגעתם להשתתף בשמחה. עם מבט לאחור ועד ההווה, ההישגים הם אדירים. להוליד ילדים או לחבק נכדים, להתברך בעזרת השם בנינים, לצעוד עם חברים אמיתיים כמוכם שנים ובתקופות של היסטוריה, להיות חלק בהקמת המדינה לאחר שלחמנו על הישרדותנו, ולהגיע לניצחון אדיר בהקרבה בחלוציות, ולזכות ולחבק משפחות ולחגוג חתונות וחתונות הזהב ואושר מילדינו. נשאר להודות לצור ישראל ולאחל לכולם להתברך בחגים שכאלה. תודה רבה, יפה ומיכאל. בוא'נה, יש לך עוד משהו שם בכיס? יש לך עוד משהו להקריא שם? אין לך עוד משהו לשלוט מהכיס? Sulla mia vita, non c'è mai un mio cuore, senza casa, senza amore, ti rimani solo tu, se la voce non conta, lascia bagno mi sostina, la mia bella portorina, e mancone lassù. Slimy,
סמבה, אני קם בעברית בבוקר, ושותה בעברית קפה, מדבר בעברית ביוקר, כל דבר שאני שותה, שפתו של תמיד המלך, אני חי ומשמיע קול, וכולם לידי נסת, אתם תמיד מימין ושמאל. בעברית יש מילים בשפע, להגיד את הכל כמעט, יש פרדקה ויש גם שקע, אין מילה בעברית, מתרגש בעברית מתגרה, ונושא בעברית תפילה, מתרגש בעברית מרגע, ומרביץ בעברית כללה. אני חושב, אני כותב בעברית בלי קושי, ואוהב לאהוב אותה, בעברית בלעדית, זו שפה נהדרת, לא יורד לי אחרת, רק בלילה אני חולם מספרדית. אני חושב, אני כותב בעברית בלי קושי, ואוהב לאהוב אותה, בעברית בלעדית, זו שפה נהדרת, לא תהיה לי אחרת, רק בלילה אני חולם מספרדית. אם בוקר אחד יספרו לה שאין אהבה בעולם, אם בוקר אחד יגלו לה כולם הלכו כולם, אמרי שזה לא יכול להיות, שאת מצליחה להיות, שאת לא נורא. פורם פום פום, פורם פום פום, פורם פום פום, פורם פום פום פום. זה לא הולך לו לשיר לצערי, עכשיו זה הולך למשהו אחר. בריאות אותה פלורט, עם העולם הפונה, אז שתקלו מדברת, לא לעבור מתנורה. בסוף השבוע, היא באופן קבוע, לא לבד, היא גבר בשטח, היא עולה בדיאטה, שוקולה, כמו כל אחד. והחיוך שלה לדון, אני הולך שהתארשו, נסעה למקום אחר. חשבה שהאלוהים אוהב לראות אותנו מבדים, כי זה הראש של ג'סיקה, ג'סי ג'סי, ג'סי ג'סיקה. עכשיו היא רחוקה,
שנתיים לקיבוץ מצאה של מקום אחר. אני חשבה שהאלוהים אוהב לראות אותנו מנגנים, זה הראש ג'סיקה, ג'סי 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 ג'סיקה. Jessica, Jessie, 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 Jessica. עכשיו ילך אותה. יהיה נזמין, I saw it. I say it clear, I say my care of each uncertainty. I know I'm a fool, I travel each and every highway and more, much more than this. I did it steps along the byway and more, much more than this. I did it more. Well, yes, there was time, I'm sure you knew, when I thought all I could choose. Still subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in the shadow, and more, much more indeed, I did it more. What has he got if not himself? So he was not to say that he could feel another one of you to make it sure I took the ball and did it for.
סוף סוף אני יודע מאיפה השיר הזה בא, עכשיו אני יודע. תגיד לי, אין לך שיר בעיראקית? אין לך שיר בעיראקית? מה זה רקות? איזה שיר אתה רוצה? משהו בעיראקית. בעיראקית, תן לי לחפש. טוב, אני עושה עכשיו, אני עובר עכשיו לשיר לפי בקשה מיוחדת שמוקדש במיוחד לנכדה הקטנה המתוקה שקוראים לה טל, ומה אם לא יפה שלי, יפה שלי, או איזה יפה באמת, אז כל הכבוד. מחר אני חוזר אל הפינה חמה שתדיבר, אין לי כסף נושי, כוח להמשיך לראות את חיי רציתי
לצידך, תסתכלי הלילה כל בעיר, עולים עולות העיר ואין עוד אפלה. תסתכלי הלילה כה יפה, אותך אני רוצה, תהי לי לחלה. יפה שלי, את כל מילותיי אשמע בסרט, אתן אותם במתנה, אתן גם ורד, למענך אני אשכח את חולשותיי. יפה שלי, הכינורות ניתנו לך הרגשה אחרת, רוצה מעינייך זאת אהבה עיוורת, למענך אני אתן גם את חיי. ונסי להבין ובי להבין, אחרת לא אהבתי לוותר. אתן לך שקט נפשי וכוח להקשיב, לחיות את חיי לצידך. וחכי הלילה כה בהיר, עולים עולות העיר ואין עוד אפלה. תסתכלי הלילה כה יפה, אותך אני רוצה, תהי לי לחלה. יפה שלי, את כל מילותיי אשמע בסרט, אתן אותם במתנה, אתן גם ורד, למענך אני אשכח את חולשותיי. יפה שלי, הכינורות נתנו לך הרגשה אחרת, רוצה מעינייך זאת אהבה עיוורת, למענך אני אתן גם את חיי. וצריך לקשור אותך בחבל, אחרת אתה לא נאמן בכלל. האמה קצרה, אבל אתה הפכת לצרה. יאללה לך די תמות, תשלם אותך, ואל תתקשר אליי, אני לא